להם זיכרונות ורגעים, איך הכל היה תמיד יותר, היינו ילדים שונים. אתמול היה אתמול, שירו את נפזרות. ואולי אתה זוכר איך צחקנו על הכל, חלמנו בגדול, גם שלא היה הרבה, היה לנו הכל. אתמול היה אתמול, היום הוא יום חדש. ראש על הכתפיים, את דרך חזור, אין לעצור, אין כאן. מה שזרעת זה מה שתקצור, אחויה. אני לא אהיה זה שהשתנה, לא זה שנעלם אחרי שנה, ואני לא נופל חשבון, לאף פרסונה. הבנתי כבר שהחיים גלגל, וכל אחד צריך כתיבת מזל, אז תפוס לי אם תוכל, תפוס לי אם תוכל. לא הרגנו אף אחד, אז תגידי לי במה חשבנו.